טוב חבר'ה, עזבו את זה מכנס שהיא לקחה לפני שבועיים ולא החזירה לה, עזבו את זה. לא יודעת מה המשמעות בכלל, כי התחלתי את הסרטון. קיצר, אתם לא מבינות, אני והיא, אני לא אוהבת שרואים את הצל קטן, אבל טוב, אולי לאט תגדל. הנה, אמרתי לכם. קיצר, א', לא, באנגלית. קיצר, מה אני אומרת לכם? וואי, שמעתי שמצרת מחזירה לי את הריח, מה חזק של גומי, והיינו כזה, יש פה ריח. בהתחלה אמרתי של אוכל, ואז אחרי זה גשם, ואז אחרי זה גומים, אבל מה גומים? אכלו את זה כאילו אין מחר, אין מחר. כאילו גומים, כאילו יש פה טון של גומים, ואז יש ריח של זה, וכאילו זה לא קורה. כן, לא ראינו גומים. גם אין לי מושג מאיפה אנחנו לא יודעת איזה ריח יש לגומים. כאילו לא יודע. שאכלנו גומים, כאילו. כן, אבל זה גומים, מי מריח גומים? סתם, אבל זה מצחיק אותי. זה כאילו... אז אמרתי עמי ותעמי בדרך.